שהגעתם לכנס היום. יש לנו כנס מאוד מרשים, עם הרבה מאוד דוברים, הרבה מאוד היבטים. אני מבקש לומר רק איזה דבר אחד ככה בהתחלה, וזה שלמרות הכותרת הפרובוקטיבית של הפרובוקטיבית משהו של הכנס היום, וכותרות שלפעמים יש ככה בעיתונות, אז אני חושב שכדאי להדגיש מה לא קרה בפסק הדין הזה, פסק הדין של דובס, וזה שלא אסרו על נשים לבצע הפלות. זה לא קיים בפסק הדין, ואני חושב שיהיה מעניין לבחון את ההשפעה של פסק הדין הזה מצד אחד בשיח שלנו, אנשי המשפט, מה קורה בשיח שלנו, מול הפרקטיקה של מה שיקרה בשטח מבחינת ביצוע הפלות והפער בין השיח המשפטי לבין החיים. ובכנס שלפנינו אנחנו נשמע התייחסות להרבה מאוד היבטים של פסק הדין הזה, גם בתוך עולם המשפט, בענפי משפט שונים, אבל גם בהיבטים לבר משפטיים בהקשרים היותר רחבים של פסק הדין. אני מבקש להודות לפרופסור גיל סיגל שארגן את הכנס הזה. לא רק ארגן את הכנס, אלא בזמן כל כך קצר, אני יודע שהייתה הדלפה של חלק מפסק הדין, אז יכול להיות שלך היה איזה מידע מוקדם עוד יותר, אז באמת כנס מרשים מאוד, ותודה רבה גיל על הארגון. ואני בטוח ששמתם לב מבחינת הדוברים על העושר האדיר של הדוברים שהם חברי סגל, גם הפקולטה וגם הקריה האקדמית בכלל, וזו בכלל גאווה שלנו בקריה. אז אני מאחל לכולם כנס מועיל, מענה, וגיל, הבמה שלך.